כן. אם אני כועס נגיד על מישהו, ואני רוצה להפסיק לכעוס עליו. אוקיי. אתה כועס עליו מבחירה או בלי בחירה שלך? עם בחירה שלך. מה? אז תבחר, לא לכעוס עליו. אני עדיין כועס עליו. ואתה באמת לא רוצה לכעוס עליו? כן. אז למה אתה כועס עליו? כי הוא פגע בי. הוא פגע בך? כן. ואתה רוצה לכעוס עליו? כנראה שכן. אז לא הבנתי, אתה רוצה לכעוס עליו או לא רוצה לכעוס עליו? אני רוצה לכעוס עליו. אז הנה, אתה כועס עליו, אז מה הבעיה? אני רוצה להפסיק לכעוס עליו. למה שאתה רוצה להפסיק לכעוס עליו, אבל הוא פגע בך? מה, אתה לא רוצה לכעוס על מישהו שפגע בך? אני רוצה להפסיק לכעוס עליו. אתה רוצה להפסיק לכעוס עליו. כי אתה אומר, אני רוצה לכעוס, אבל להפסיק. אז אתה רוצה לכעוס ולהפסיק או לא לכעוס מלכתחילה? מה אתה רוצה? לא לכעוס. מלכתחילה. למרות שהוא פגע בך? כן. אוקיי, אז למה אתה כועס עליו? הוא פגע בך. אבל אז מה אם הוא פגע בך? זה שהוא פגע בך, אתה חייב לכעוס עליו? מה התשובה? נו, מי יודע מה התשובה? מה האמת? מה קורה פה? מה עובר לו במוח? שהוא לא רוצה... הוא לא רוצה להיפגע בך. הוא לא רוצה, לא נעים לו בתחושה הזאת של הכעס. הוא רוצה לכעוס, אבל לא נעים לו... הוא לא רוצה את זה. אז הוא רוצה או לא רוצה? הוא רוצה לכעוס, הוא רוצה לכעוס, אבל כן, הוא לא רוצה להרגיש את הכעס. אז בואי, אתה רוצה לכעוס, אבל לא רוצה להרגיש את הכעס? זה הרעיון? זה מחויב שהוא... כן, זה מחויב שהוא... שמה? שאם פוגעים בך, זה צריך לכעוס. בעיניו? בעיניו. אז מה הסיפור? מי רוצה להפסיק לכעוס? למה? תראה, למה אתה רוצה לכעוס, הבנו, קופה גם לך, למה אתה רוצה לא לכעוס? כן, זה מפריע לי בחיים. ‫ואם מה הדרך לכעוס בלי שזה יפריע לך? ‫טוב, אתה רוצה את התשובה? ‫-כן. ‫התשובה פשוטה. ‫כל דבר, כן, מה אתה רוצה להגיד? ‫אני חושב ש... ‫-סתכל לפה. ‫אני חושב שמניסיון שלי, ‫אני מכיר גם את העניין, ו... ‫יש לך ניסיון בנושאים האלה? ‫-וזה, וזה. ‫איך לכעוס, איך לא לכעוס? ‫אני חושב שזה המדמה הרע, ‫אם אני לא טועה. ‫ככה רבי נחמן קרא לזה. אוקיי. נו? ואני חושב ש... אני יכול לנסות לתת לו פתרון? אפשר? יש פה בעיה אבל בלתת לו פתרון. כי הוא עוד לא יודע מה הוא רוצה בכלל. לא, הוא עוד לא החליט מה הוא רוצה, הוא עוד לא החליט אם הוא רוצה לכעוס או לא רוצה לכעוס. תיתן לו פתרון למה, לאיך לכעוס בלי לסבול או איך לא לכעוס. אז אולי לא יהיה פתרון, אולי התחלה של פתרון. רגע, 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 פתרון למה? מה הוא רוצה? הבנת מה הוא רוצה? הבנת מה הוא רוצה בכלל? מה הוא רוצה? הוא אומר, אני בוחר לכעוס, אבל אני לא רוצה לכעוס. אני רוצה להרגיש טוב. נו, מה תיתן לו פתרון? איך לכעוס או איך לא לכעוס? אני לא חושב שהבעיה היא בתוך... שהבעיה היא בכעס. אז מה אתה מציע? זה שהוא לא רוצה את זה. בשביל התחלה זה לקחת את המקרה הזה ולהבין שזה היה באותו רגע... לבודד את המקרה. כן, אבל אם זה היה כל כך פשטני, הוא היה עושה את זה מזמן. אתה חושב שהוא לא מכיר את התיאוריה הזאת, להתחיל, להסתכל באופן יחסי, הוא גם מכיר את התיאוריות האלה. הוא מכיר את כל התיאוריות. נכון שאתה מכיר את התיאוריות? כן. הוא מכיר את התיאוריות. אז להצמד באמת. הוא גם את התיאוריה הזאת הוא מכיר. טוב. הוא רוצה להרגיש טוב, שורה האחרונה. הוא יודע גם את זה, נו, ו? איך זה קידם אותו? הוא חושב שהוא צריך לכעוס, אבל הוא לא רוצה לכעוס. תקשיב, אדוני. אתה מקשיב? יש חיים. שווה שתי אפשרויות. או שאתה רוצה שלמות, או שאתה לא רוצה שלמות. אם אתה רוצה שלמות, תצמד לאמת עד הסוף, קיבלת שלמות. מאיזה אמת לצמד? כל דבר שאתה חושב, תשאל לעצמך אם אני בטוח שזה נכון או לא. אם אתה תעשה את זה, ההיגיון אומר שאתה לא תדע כלום, אז לא יחסר לך שום דבר. אוקיי? בהנחה שאתה מפחד לעשות את זה, לא רוצה לעשות את זה, קשה לך לעשות את זה, מה שזה לא יהיה, אתה תקוע במצב של חוסר שלמות. חוסר שלמות פירושו שיהיה לך מטרות, שהם לא יהיו כרצונך, לא תמיד יהיו כרצונך, ואז לפעמים תצטרך לכעוס, ויש לזה מחיר גם לכעס, זה המחיר. כל דבר יש לו יתרון וחיסרון, לוותר יש לזה חיסרון, ולכעוס יש לזה חיסרון, וזה הסיפור. זה המשחק, המשחק אומר שלפעמים אתה כועס, לפעמים אתה מרוצה.
זה המשחק. עכשיו, אתה לא רוצה לכעוס בכלל. אתה צריך לצאת במשחק. הוא גם רוצה לכעוס וגם רוצה לא לכעוס. זה כל הסיפור כולו. בסופו של דבר, אתה רוצה לכעוס באופן יחסי, כי מה, האמת שיכולת גם לכעוס יותר. אבל לא כעסת יותר. למה כעסת כמה שכעסת ולא יותר? למה לא יותר? לא, אבל כעסת, יכולת לכעוס עוד יותר, נכון? הרי לא דווח עליך שרצחת את הבן אדם, נכון? עדיין. או שעוד לא, שהכבד את הגופה. לא היה לי נשק. אם היית רוצה, גם בלי נשק, אוקיי? היית מוצא גם את הנשק. עכשיו, מה שאני בא להגיד זה שלא כעסת, כעסת, כעסת. אתה יודע, באופן יחס יכול להיות יותר גרוע, נכון? יפה. אז מה שאני אומר, שאתה בסופו של דבר כועס כפי כמה שאתה רוצה לכעוס. עכשיו, אלא מה? שאם אתה תוותר כל הזמן כשכועסים לך ולא תכעס, אתה תצא מהמשחק. המשחק קיים בזכות זה שאתה כועס. אתה קיים בזכות זה שאתה כועס. אם אתה תפסיק לכעוס על אנשים, מה יהיה השלב הבא? אתה גם תפסיק לכעוס על המציאות, אתה תפסיק לכעוס על זה שאתה רעב, אתה תפסיק לכעוס על זה שאתה צמא, תפסיק לכעוס על זה שכואב לך, תפסיק לכעוס על זה שאתה אין לך כסף, ולא תעשה כלום ותמות. אם לא תכעס בכלל, לא תהיה קיים. אתה קיים בזכות זה שאתה כועס, אלא מה? שיש לזה גם מחיר. יש דברים טובים שיוצא לך מזה שאתה כועס, מזה שאתה מזדהה עם הרצונות שלך, ויש דברים רעים. זה המשחק. הבנת אותי? כן. הוא. כן. מה הבנת אתה? בעצם נהנה. מה הבנת? לא, אתה גם נהנה לכעוס. אתה נהנה בצורה עקיפה. למה נובע כעס? מזדהות עם רצונות. בסדר? מזדהות עם מחשבות, הזדהות עם אפשרים שהפכו למחויבים. אם לא תזדהה עם שום מחשבה, שום רצון, שום תחושה, נגמר המשחק לטוב ולרע. האם זה יותר טוב שיגמר המשחק? זה גם שאלה. אבל יש לך בחירה. בחירה אחת אומרת, כל פעם שאתה כועס, להגיד, נכון, זה המשחק, אני כועס, בזכות זה אני אחר כך אם יהיה כרצוני, יהיה לי טוב, בזכות זה אני מרגיש שאני קיים, בזכות זה אני קיים, וכו' וכו'. אתה לא רוצה לכעוס, אל תכעס. אתה יכול להצמד לאמת, לראות דברים כסובייקטיביים, אתה אם תרצה, אתה תוכל גם לעשות את זה. מה המחיר של זה? שאם אתה לא תכעס בכלל, אתה לא תהיה קיים. מה זה לא תכעס בכלל? שלא יהיה לך שום התנגדות רצון למציאות. שלא יהיה שום דבר במציאות שאתה לא תרצה אותו. שמבחינתך אתה תהיה כמו כלום. כמו שכלום לא מפריע למציאות בכלום, אתה לא תפריע למציאות בכלום. מה שקורה קורה, יעבור רכב להיכנס בך, אתה לא תזוז. לא כועס, שום כעס, אין לך אפילו טיפה של כעס. מי נגיד לדוגמה כשרכב בא להיכנס בו לא זז? כלום. נגיד קיר זז, נכון? לא, קיר זז או לא זז? הוא גם זז, עובדה שהרכב נכנס בו, הוא זז. נכון? האוויר גם זז. שימו, כל פעם שאתה נוסע, האוויר זז לצדדים. מי לא זז בכלל כשהרכב נכנס בו? כלום. בדיוק, כלום. הבנת? אז יפה. אז אתה רוצה להיות כלום? לא לכעוס בכלל? כן. אה? אוקיי. כמה אתה רוצה את זה? מ-1 עד 100? 80. יפה. אז אתה כרגע בדרגה 80 כלום. כשתרצה את זה בעוד 20%, גם תשיג את ה-100%. אתה בדיוק מה שאתה רוצה. תגיד לי את האמת, כשמישהו מכעיס אותך, עושה לך רע? מישהו פוגע בך, עושה לך רע? גם הוא רע וגם כן. לא, כשהוא פוגע בך. אנשים רק פוגעים בך? לא. יש מצבים גם שאתה שמח? כן. יפה, אז זה מחיר. מה רצית, בחינם? רצית ליהנות בחינם בלי לשלם? זה מה שתכננת? שאלה, האם כל עוד אני נהנה מהמשחק, האם אני יכול לצאת ממנו? אם אתה יכול, אתה יכול לצאת ממנו. כל מה שאתה רוצה ליהנות ממנו, אתה לא יכול לצאת ממנו. איך? תקשיב, אם אתה נהנה מהמשחק, אתה עדיין יכול לצאת ממנו. אם אתה רוצה ליהנות ממנו, אתה לא יכול לצאת ממנו. יש ברבי נחמן משפט שאומר, תקשיב רגע, יש ברבי נחמן משפט שאומר, רבי נחמן קודם לך, אוקיי? מה? רבי נחמן קודם לך. סתם, תקשיב רגע. יש ברבי נחמן משפט שאומר שיש איזה סיפור שהיו איזה קבוצה שניסו להשתחרר מאיזה משהו והם לא הצליחו, ואז אחד שאל את השני, אמר לו, תגיד לו, אולי לקחת מהם איזה משהו ולכן אתה לא מצליח להשתחרר מהם. אז מה שרבי נחמן מסביר בנמשל, שהוא אומר שיש בן אדם שעושה צומות ותעניות ומתאמץ ומה שזה לא יהיה, הוא אומר, למרות שאני מתאמץ, אני לא מצליח. ואז הצדיק אומר לו, אולי יש לך אפילו
כחוט השערה, אולי אתה כמו בן אדם, נגיד, שנקרא תובל ושרץ בידו. הוא הולך לטבול, אבל הוא תובל, הוא מחזיק בכיס את השרץ. אז הוא אומר, טבלתי, אבל אתה עם השרץ. זאת אומרת, כל הזמן שיש לך אינטרס סמוי, אינטרס סמוי, אז אתה לא מצליח. אתה מצד אחד נלחם במערכת, מצד שני אתה ניזון ממנה. אתה לא באמת רוצה לחסל אותה, זה כמו רוב הבעיות. אבל אפשר ליהנות מהמשחק. תהנה, אז אין שאלה. אז איך אפשר לצאת מהמשחק? כל אדם ליהנות. עוד פעם, אתה רוצה ליהנות ממנו או לא? כל מה שאתה צריך לעשות כדי לצאת מהמשחק זה לרצות, לצאת ממנו. אתה רוצה לצאת ממנו? לצאת ממנו זה אומר אין טוב ואין רע, אבל גם אין טוב יותר. כל הדברים הטובים אתה צריך לוותר עליהם. לא רק כל הדברים הטובים שיש לך עכשיו, גם כל הדברים הטובים שאי פעם יהיו לך, כל החלומות אתה צריך לוותר עליהם, כל החלומות, כל הפנטזיות למחוק. ולא רק זה, גם כל הזיכרונות הטובים למחוק הכל. אתה מוכן לוותר על כל הזיכרונות הטובים, ועל כל הפנטזיות שיש לך את הכל למחוק, שאף פעם לא יקרה שום דבר מזה. יפה, אז אתה צריך חייב להישאר, לחכות לרכבת. אם תגיד, אני מוכן לוותר על הרכבת, גם אם היא תבוא, אני לא רוצה לעלות, אתה יכול ללכת הביתה. כל זה שאתה אומר, אולי בעוד שנייה תבוא רכבת, אולי בעוד שנייה תבוא רכבת, צריך להמשיך לחכות. טוב, יש לי שאלה על הספר. מה? הייתה התשובה? אני מה הבנת? שאלה שהייתה התשובה? מה בעצם עניתי? מה המהות של התשובה? שבכל מקרה אני כועס, כל עוד יש חיים, אז יש כעס. חיים, רצונות, כעס. כן. ואי אפשר, כל עוד משחקים את המשחק, אי אפשר לא לחוס. וכל רצון הוא כעס. ואם אני רוצה לא לחוס בכלל, אני צריך לצאת בהמשך. את זה הבנתי.